אלת, ערב טוב קהל קדוש. שיעור שני שלי כאן בעיר, איך שהגעתי אליה מהצהריים. אני נרגש מאוד להיות כאן, התוודעתי ואני לא מתבייש להגיד. כל פעם שאני מגיע לעיר הזו, אני מתרגש מחדש. אני נרגש לראות את המקום הזה כאן, אפס מקום, בן פורת יוסף, אחים ואחיות, שבט אחים גם יחד. ולא די בכך שאני נרגש להיות בעיר מולכם, אני יותר מזה נרגש להיות פה באמת כתלמיד בפני רבו, קטן בפני גדול, השפל שבשפלים מול האדם שמגיע לו את כל הכבוד כאן מכולם, הרב רפאל ויצמן, מרד האטרן, האיש היקר באילת, שלוחה דרבנן, שליח הקדוש ברוך הוא, שליח מרן הרב עובדיה יוסף זצ"ל, שנשלח לעיר בשביל להגדיל תורה ולהדירה ולהחזיר העטרה ליושנה. ובאמת מגיע לו את כל הכפיים והכבוד, מגיע לו. אמנם הרב פה שיבח אותי, תשבחות שאחד לא מגיע לי, שתיים אינני ראוי לחלוטין. אבל אני רוצה להגיד משהו על מה שהוא אמר בעצם הרב, הוא אמר את זה על עצמו, שמזכה רבים זה מעלה גדולה ביותר. ומי הוא במעלה גדולה ביותר שהגיע עד כאן למקום הזה שכביכול הוא נמוך מכולם, עיר התיירות, עיר שהכל מותר בה, לס וגאס של ישראל. ופה, במקום הזה, פשוט מרים נפשות ונשמות משאול תחתיות, ופשוט עושה את הבלתי יאמן. ואני אומר לכם, אני מקנה בו הרב, אני באמת מבקש את רשות הרב לדבר בפני הרב, ולדרוש דברי תורה בפני הרב, כתלמיד בפני רבו. אם הרב יתיר לי להמשיך, אני ממשיך, ואם לא, אני עוצר. רגע, זה היה בסדר, נכון? כאילו זה היה שימשיך כבודו. קהל קדוש, אלת, אהובים שלי, משפחה יקרה שלי, אהובים ויקרים שלי. אני אספר לכם סיפור. סיפור שאולי ישמע לכם מסרט טורקי. אולי לאלה שפה מכורים לקלה מאיסטנבול, או לאלה פה שראו הרבה אנטונלה ופרנקו. אספר לכם משהו שזה קצת שונה מה שאתם רגילים לראות. אני מבטיח לכם, זה לא סרט אודי, אבל זה הסרט של החיים. היה שווה להגיע לאילת, היה שווה להגיע לכאן, בזכות כל אלה שיושבים כאן, השליחים הנאמנים, שבזכותם אני כאן, שבלעדיכם לא הייתי קיים רגע אחד בעולם. רוצה לספר לכם משהו, ונגיע לתובנות גדולות. היה בחור אחד, עבר חיים. חיים לא קלים. החיים שלו לא היו פשוטים. סטס, סגן ראש העיר היקר שנמצא כאן, שבאמת, באמת, באמת אני שומע בשבח שלך, ואולי גם השיעור הזה, תיקח אותו ותחזיק אותו בשתי ידיים, כמוני, כמוך, כמו כל אחד ואחד שנמצא כאן. הבחור הזה עבר הרבה שטויות בחיים, הרבה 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 גלים, כל משבריך וגליך עליי עברו. כמוני כמוכם, הוא ראה הרבה, עשה הרבה, טעם הרבה, לא יודע אם הוא יריח, אבל הוא עשה. הוא לא פספס כמעט כלום. הוא טייל, הוא בילה, הוא טס, הוא היה דר במלונות, הוא ראה, מה לא? אבל הוא עבר, ועבר, ועבר. ובקיצור, אני אקצר לכם, מה הוא לא עבר? האיש הזה הגיע לגיל 40. בגיל 40 הוא ככה עם עצמו אומר, מה עשיתי, בנצ'וק? מה הספקתי? מה עשיתי? מה? איפה הגעתי? כמה עברתי? הכל ראיתי, בהכל נגעתי, חוויתי, מה לא עביתי ופשעתי? די, נמאס לי. דעו לכם, זה קורה הרבה בגיל 40. יש מה שנקרא בפסיכולוגיה משבר גיל 40. הרפואה התורנית אומרת שזה לא משבר גיל 40, זה פשוט חצי של הגבורות. ימי שנותנו בהם 70, ואם בגבורות 80, אז משהו ב-40 זה חצי. היה כזה משבר לרבי עקיבא, הלוואי על כולנו, משברון כזה. ויום אחד הוא יושב ולא יודע איך ממשיכים, מחפש את אלוקים.
מעבר השני הייתה אישה. מה זה אישה? בן פורת יוסף, כמו שאומרת הגמרא, יפהפייה. ארבע יפהפיות בעולם היו, כך אומרת הגמרא. ומשבח את הגמרא, ממש משבחת שם את האימהות. ואומרים שהאישה הזאת הייתה אביתר, משהו בן פורת על העין. כולך יפה ומום אין בך. אבל היא הייתה מסכנה. היא הייתה עזובה. היא הייתה ריקה. היא הייתה חכמה. היא הייתה תאורה, נבונה, אבל מהחיים שרוטה. פצעו אותה, עיקו אותה, הרביצו לה, בגדו בה. כולם עזבו אותה. הילדים שלה, שהיא חינכה וגידלה ונתנה, זרקו אותה. לא רצו אותה, לא שמעו אותה. עזובה, יתומה. אומרת, היא הייתה קצת יותר מאותו בחור בגיל, טיפה יותר מבוגרת ממנו. יש לנו עד עכשיו בחור בן 40 עבר חיים, עשה שטויות, ראה הכל, נגע הכל, הכל, הכל מהכל, סבא מעולם הוא כבר מקי. מעבר השני יש אישה חכמה, יפה, תאורה, קדושה, שרוטה, כאובה, עזובה. מי לא בעד בה, מי לא בגד בה, מי לא השפיל אותה. עד כדי שרמסו אותה וקראו לה בשמות של השם ירחם. ויום אחד עובר אותו בחור ורואה אישה יושבת בוכה, מדברת עם נשים, מחזקת הנשים. הוא מסתכל ואומר, יו, איזה חוכמה, איזה קדושה, איזה יפה. אולי אתקרב אליה? אולי ישאל אותה איזה שאלה? הוא מתקרב אליה. אומר לה, שלום. שלום עלייך, שלום עלייך, שלום עליכם. אפשר שאלה? היא אומרת לו, כן, בן שלי. הוא אומר, אני יכול שאלה קטנה? כן. שאל אותה. היא ענתה. אני יכול לשאול אותך עוד שאלה? כן, כן, צדיק. ענתה. אפשר עוד שאלה? כן, ודאי. ועוד אחד? כן. אפשר לבוא גם מחר? אם תרצה, אין זו אגדה. הגיע גם מחר. התחיל להתקרב אליה. אמר לה, צדיקה, אפשר ללמוד ממך? אפשר לספר לך? לפתוח את הלב? הוא התחיל לפתוח את הלב שלו לאותה אישה. היא גם פתחה לו את הלב. סיפרה לו כמה היא כאובה, כמה היא עזובה, כמה היא שבורה. הילדים שלה, שהולידה, נתנה להם חזקות איתה. הוא בכה איתה. הוא כאב אותה, אביבוש. הוא היה קרוע. היה קרוע מהחיים. הוא ראה אישה יושבת, אמנם טיפה מבוגרת, אבל יפה, טובה, צדיקה, חכמה, תאורה. ככה יום-יום. שבוע אחר שבוע, חודש אחר חודש, כמעט שנה. הסתכלה עליו. אמר לו, טוב לך איתי? אמר, מאוד. תנהנה בקרבתי? מאוד. אז למה אתה לא רוצה אותי? ליאור, הוא הסתכל עליה. הוא הסתכל על אישה קרועה. גמורה מהחיים, סרוטה שבורה לרסיסים, אבל היה לו טוב איתה. הוא הרגיש את הנפש שלמה מולה, הוא הרגיש הנשמה שלו, בן פורת יוסף, טוב לו. אתה רוצה אותי? אמר לה, אני חושב שכן. אמר לה, אני ארשום לך בפתק מספר. תבוא אליו מחר, בשעה 9, שם אני אהיה. תזכור, אם תבוא, אנסה לך. ואם לא, אני יודע שגם אתה לא רצית אחת כמוני. ידע לכל החיים שגם אתה ויתרת עליי, כמו רבים לפניך, וכנראה גם אחריך. היא לקחה פתק, היא רשמה לו מספר, שמה לו ביד, אמרה לו, לך. מחר בשעה 9, במספר הבית הזה.
והוא הלך. הוא הלך לישון. הוא לא כל כך נרדם בלילה. ברדוגו, היה לו קשה להירדם. זה לא פשוט, כבוד הרב, אתם יודעים מה זה לזווק זיווגים ומה זה לראות אנשים מתחתנים? זה כקריאת ים סוף ממש. כל אחד בא עם הסריטות שלו, עם התובנות שלו, עם העבר שלו, עם הרצונות שלו, עם הסריטות שלו, עם המעשים שלו, עם החשקים שלו, זה לא פשוט. לקחת שתיים משתי מקומות שונים ולעשות מהם שתיים כאחד, זה לא פשוט. אם זה היה פשוט, לא היה 400,000 גירושים בחמש דקות. כל הלילה הוא לא נרדם, הוא יושב בלילה, חושב, בוכה, מחזיק את המספר ביד. אני לרגע אחד עוצר. אני רוצה שתשימו את עצמכם בתור אותו בחור. ותהיו כנים ואמיתיים איתי. האם הוא יצא אליה? האם הייתם אתם יוצאים אליה? או שהייתם מבדרים עליה? היא עברה הרבה. היא שרוטה, גמורה, עצובה, אבל היא תאורה, חכמה. אין כמוה. מה הייתם עושים? מי יכול להגיד לי? תשובה אחת אני רוצה לשמוע, כנה ואמיתית. אמנון העוף שלי, ליגת האלופות שלי, מה אתה אומר? מגיע? אבא, מה אתה אומר? מגיע. אביתר ראש? לא מגיע. ברדוגו? לא מגיע כי אתה לא רוצה או כי אתה לא מאמין שהוא הגיע? כבר עליך, אתה אכול צרטים אתה. אני חותם לך שראית קלה מאיסטנבול פעמיים את הפרקים. אם שידור חוזר כבר עליך, ברדוגו. במאפיה, אתה לא מפספס. כמה הוא בכה בשיעור אצל בן מזרחי, אתם לא מבינים. מה זה בכה? הוא ניגב את הדמעות עם המסכה כפר עליו, הוא יחמיר. ליאור, כפר עליך, כל שריר לב. מה? מה החיים שלי? אתה איתו הולך? אביבו, שמה אתה אומר? הולך. בן צ'וק? אין לך תשובה. סגן ראש העיר, סטס, מה אתה אומר? הולך או לא הולך? הולך? הולך לישון על זה בלילה. הבחור שלידך, מה אתה אומר? הולך או לא הולך? אבל לשרותה יהיה קשה איתה, היא לא פשוט איתה. נשים למעלה, מה אומרות? הוא הלך או לא? אז מה אתם רוצות? ברור שאתם רוצות שהוא ילך, מה זה? מה, אתם תפספסו אבא מעבר לפינה? מה, מה זה? את נראה לי מה זה פגועה, אבא ביי. את נראה לי, איבדתי תקווה בצד הגברי פה לגמרי. אלא, דעו לכם, המצב שלכם לא טוב אחרי התשובה הזו. קהל קדוש לא תאמינו, ההליכה למקום הזה זה שעה, שעה שמונה. הוא יוצא או לא יוצא? הוא יצא. תראה איזה יש, כאילו גול של ביתר. טוב, הוא יצא. הוא מחזיק את הפתק, כבוד הרב, מורנו ורבנו, הוא מגיע עם הפתק. הוא דופק בדלת 8:59. הוא פותח את הדלת. בית ריק. מסתכל דקה. מסתכל שתיים. שלוש. ארבע. חמש. חיכה עד הבוקר, אין הודעה. עוברת שנה! עוברים שנתיים! עוברים שלוש!
פגש? הייתם רוצות. 10 שנים! 20, 30, 40! התגדל והתקדש שמר הבא. נפטר מן העולם. הוא עולה לשמיים! פוגש אותה! הוא אומר לה, איפה היית? עד שמצאתי אותך! עד שבאתי! עד שרציתי! עד שחפצתי, הסכמתי, עשיתי, תאמצתי, עשרתי נפש, באתי! איפה את היית? אומרת, לא הבאתי לך פתק! ובפתק רשמתי לך מספר! הוא אומר לנו, הנה 6! היא אומרת, הפתק רשום עם 9! אתה החזקת את הפתק הפוך. חייך! אכלת אותה! ליאור, נשבע לך שזה מצחיק? בי נשבעתי זה מצחיק, אבל בו זמנית זה גם כואב. אומר הקדוש ברוך הוא, כל דבר והבר שנתתי בעולם, נתתי לך בו פתק. 6 זה שקר, 9 זו אמת. רק שאלך אתה מחזיק אותו. הבאתי לך שריר! אם עשית פוזות על נשים, אתה בא אליי עם שריר, רק אתה בא עם 6! יכולת לבוא עם השריר, עושה חסד, היית בא עם 9! שמתי לך פתק! שמתי לך מספר! זה אותו פתק, אותה ספרה, רק אל תחזיק אותה הפוכה! נתתי לך עיניים! כדי לראות בהם תוירה. ואתה הלכת, ראית בהם מה שאסור. אתה תעלה עם אותם עיניים, רק אתה תעלה עם 6, ההוא שלמד יראה 9. כמה אנשים קיבלו בית עם בריכה? 2 אנשים באותה שכונה, 2 בתים עם אותה בריכה, עם אותו גודל, כמות של מים. אחד עשה שם משימות, בסיבות, העיף באוויר נשים וגברים ביחד ב... ואחד עשה שם בריכה לילדים צדיקים עם פאות, בואו, יום הפרד, אתם היום, הם מחר, בואו, תהנו, בקדושה. שלא יהיה פה הטרדות, לא יהיה פה זה, לא יהיה פה נגיעות, לא יהיה פה בגידות, כל אחד בזמן שלו. 2 חמולים עם אותו מספר! רק זה עולה עם 6 וזה עם 9, זה יחזיק אותו הפוך. אתה שדר רדיו. אתה יכול לשדר ולדבר ולדבר. ואתה יכול באמצע שידור לפני שבת להגיד, אני שומר שבת כמעט שנה. ולשים שיר של קדושה. נתתי לך קול, נתתי לך עבודה, נתתי לך פתק. רק איך החזקת אותו? שלא תעלה לה עם פתק הפוך. יש אנשים קיבלו לעשות אירוע, יש להם 60,000. יש כאלה מביאים ב-60,000 את הפתק 6. יש כאלה מביאים פתק 9. יש ב-60,000 מביא זמר לשעה, שיעשה חפלה וירקיד את כל הרחבה. ויש כזה שב-60,000 הוא לא מביא זמר. הוא הולך ומחזיק אברך לשנה שלמה שיתפלל על הבן שלו שיצא בן תורה. מוסרי, ערכי. הוא לא יביא זמר שיצחק על כולם וישיר שעה. ויעשה עם אותה שעה, יעשה איתה שנה שלמה תורה, באותו סכום. עם אותו פתק, רק מספר שונה. הפוך הפתק. קיבלת להיות נציג, ראש עיר, סגן ראש עיר. יש לך פתק. עכשיו שאלה רק איך אתה מחזיק אותו, 6 או 9?
עשית איתו דברים טובים למען הקהילה? או עשית איתו דברים להגדיל את הקהילה הגיעה? זה אותו פתק! רק זה הפוך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מגדיל אנשים. אני מעלה אנשים, אני נותן להם. רק כדי לתת להם פתק. לראות איך הם מחזיקים אותו ישר או הפוך. אומרים רבותינו, אותה אישה זה הקדוש ברוך הוא. הילדים עזבו אותה. הבנים בגדו בה. אנחנו בגדנו בה. עשינו לה מה שרוצים, שרטנו אותה, פגענו בה. פגענו בשכינת, פגענו במלך. קדוש ברוך הוא חכם, קדוש טהור, יושב. איך אמר פה הבחור? יושב הקדוש ברוך הוא טהור, חכם. נשרט מכולם, פגוע, יושב, בוכה. אנחנו אחרי 40 שנה של פציעות ושריטות קיבלנו הזדמנות. עם כל מה שיש לנו. עם כל מה שראינו, נשרטנו, אבינו, פשטנו. יש לנו הזדמנות, פגשנו את השם, באנו לרב רפאל ויצמן, באנו למקומות, שמענו שיעורי תורה, יש לנו היום יוטיוב, ומה אין כדי שנתחזק, כדי שנתקרב. שמענו מי זה השם, שמענו כמה הוא גדול, ביום אחד פירק את כולם. ביום אחד הביא, בירה קורונה, פירק את כולם. כל מי שהיה בטוח שהוא הכוח בידיים שלו, הבין שהכוח בידיים שלו. אני יושב עם דוקטורים, מומחים, כופרים, מי שאתם לא רוצים. אמרו לי, דע לך, אנחנו היום ראינו את אלוקים. הייתה אצלי ביום חמישי, מישהי שלפני, לא יודע מה, מישהי שמוכרת מאוד. מורן אייזנשטיין. הייתה אצלי בשיעור בלוד. אומרת לי, כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך משהו. אני מזמן מאמינה באלוקים, רק היום אני רואה אותו בחוש. אני נפגש עם שחקני כדורגל, עם מראה עולם. רבי ליאור היקר הוריד אותי לתוך המרתף שלו. אתה נכנס, אתה רואה קריס רוק. אתה רואה מכשירי כושר. אם אני רק מנסה להרים אחד, אני עם שריר קרוע 4 שנים קדימה. הוא נתן לי חיבוק, הרגשתי חילזון. אני מצטלם לידו, אני מרגיש נמלה. לא נעים לי, הוא היה מחזיק זירו ביד, כאילו מחזיק צ'יפס. אתם רואים את הגוש שרירים הזה, מה העולם, מס יוניברסל, מס... כל המר ומר ומיס, הגוש שרירים הזה עומד מולי. למטה במרתף ובוכה כמו תינוק ואומר לי, רבי רונן, אני מאסתי בשרירים. אני רוצה רק את אלוקים. אני עוד שנה פורש. אני לא רוצה יותר את מה שראיתי בחיים. אני רוצה תורה, מצוות ומעשים טובים. הוא קיבל פתק. הוא יחזיק אותו עד גיל 40 הפוך. רק צובב אותו. רק תשתמש בדברים שהבאתי לך. לטובה שלך. הרב, לא עלינו, אבל ילדים... זכו שיש להם הורים, אבא ואמא. לפחות אנחנו יודעים בעדות שלנו, מאיפה שאנחנו באנו. אבא ואמא זה אלוקים. אבא ואמא זה אין יותר גדול ויותר עצום מהם. היום מתייחסים לאבא ואמא ככספומטים, כעוד סתם אנשים. אצלנו אבא ואמא זה היה אלוהים. איפה מלמדים היום אבא ואמא אלוהים? בתורה. ששלושה שותפים לאדם, אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. תתתי לך הורים, רק השאלה איך החזקת אותם. לנצל אותם, לדרוך עליהם, לרמוס אותם, לבייש אותם, או לדעת להחזיק את זה 9. שהם יגדלו ויהיו זקנים, שנטפל בהם כמו שהם טיפלו בנו שהיינו תינוקות קטנים. תתתי לך ילדים, הנה פדיון הבן, לפני זה היה ברית, עוד מעט יהיה בר מצווה, אחרי זה חופה. ואחרי זה מעשים טובים. כרגע אחרי החופה, בודקים מעשים שלך טובים. איך גידלת אותו? 6 או 9? נתתי לך! נתתי לך גוף! מה עשית איתו? כמו הסבתא, שמרת עליו, קידשת אותו, נתת אותו לבן אדם אחד, או פיזרת אותו, בייאשת אותו, נתת אותו לכל אחד ואחד.
איך תעלי אליי? עם אותו גוף, גם מישהי אחרת בגוף כמו שלך. רק היא עלתה עם ספרה של 6, את עולה עם 9. איך הסבתות שלנו עלו למעלה? עם 9. איך הילדות היום? עם 6. אותו גוף, אותו דבר, רק המספר הפוך. נתתי לך ממון, מה עשית איתו? נתתי לך כוח, איך פעלת איתו? נתתי לך מעמד. הקדוש ברוך הוא העלה הרבה אנשים, אבל לפני שבר גאון, העליתי אותך. איך התנהגתם שם למעלה? מישהו פה הולך להתפלל אצל הר הרצל? או אצל בן גוריון? מישהו פה הולך להשתתח על קברי יוסי שריד או שולמית אלוני? אף אחד. לא צריך לצחוק, זה עובדה! אתה מתפלל תיקון הכללי אצל בשדה בוקר? שקרן אם כן! והם היו גדולי עולם, ראשי ממשלה! מי קורא שם תהילים? אף אחד! איפה כן? אצל מי שחי במערה עם מים וחרובים, רבי שמעון. כל יום מאות מניינים. למה? הם היו אותם שנים אולי. באותו כדור, על אותה אדמה, רק הוא עליהם 6 והוא עם 9. הוא יזכר לדיראון עולם שעומד על הראש. ורבי שמעון יזכר לזיכרון עולם שעשה את כולם ראש. ראש בני ישראל. רבי נחמן קבור באוקראינה. קודש קודשים הלך בגיל 38. כמה הולכו בגיל 38? מי זוכר אותם? כי הם עלו עם 6, הוא עלה עם 9. קיבלת יד, רגל, הכל, כל דבר ואיבר. לכל דבר ודבר יש שתי ספרות, יש 6 או 9. יש שקר או אמת, השאלה היא מה עלית. עם פתק ישר או הפוך. אמרתי להם עכשיו את זה. אדם נפטר מן העולם, אבי המדרש. כולכם הייתם בבית העלמין. ודאי לי שכולכם הייתם שם. והלוואי שנהיה רק בשמחות. אביב, ושמע אמרנו, למה האדם עטוף בלבן? למה האדם עטוף בלבן? ראיתם פעם נפטר עטוף בשחור? באפור? בזהב? עשיר קבור ביהלומים? בנחושת, כולם בלבן, התכריכים בלבן. אומרים רבותינו, למה נפטר בלבן? כדי שתסתכל עליו ולא תזכור דברים שחורים שלו. כדי שלא תזכור את הרע שלו. תזכור את הדברים הטובים שהיו לו. התורה לא רוצה שתזכור את הרע שלו. היא עוטפת אותו בלבן כי לבן זה טהור. אבל יותר מזה רוצה למדת אותנו התורה, שאתה מסתכל עליו. ורוצים עם כל הרע שיש בו שתראה את הלבן שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו תבין שגם אתה הולך להיות כמוהו. אז הגיע הזמן שתאסוף לבן. שגם אתה תהיה עטוף בלבן בזכרות הטוב שלך. ולא את הרע שבך. כי יש כאלה עטופים בלבן עם 6. ויש כאלה עטופים בלבן עם 9. שאלה מה לקחנו. יש הכל לכולם. בגדים, נעליים. השאלה, לאן נעלנו? לאן הלכנו? עם אותם נעליים, עם אותם בגדים, עם אותם רגליים. אולי יש לך טיפה יותר שרירים. רק השאלה, לאן הלכת? למקומות של 6? הוא הפכת את הפתק והלכת ל9. כל דבר בחיים. מהיום תשקלו. תחשבו. כל מה שאני עושה, עושה. רואה, נוגע, שומע, מעביר. מה עשיתי? 6 או 9? שלא נמצא כאן עם פתק הפוך. כי נגיע למעלה ונגיד אני באתי. אני הייתי. אני חיכיתי לך אבל. אבל אני באתי. כן, אתה רק באת עם פתק הפוך. ספרה אחת שינתה את הכל. זאת הספרה, זאת אותו מספר. רק הוא הפוך. הלוואי ונאהב אחד את השני. הלוואי ונכבד פה אחד את השני. הלוואי ונזכור דברים טובים אחד לשני. יושבים פה אנשים שאני רואה אותם ואני באמת נרגש לעמוד מולם. אני באתי לאילת לא תמיד בבשורות טובות. אני באתי לאילת ללא מעט בתי אבלים,
בתי אבל קשים. בכיתי פה עם הורים שקברו ילדים. בכיתי פה עם האמא שקברה בשנתיים גם את הבן וגם את הבעל. ישבתי מול הורים ל... קשה להגיד ילדים, אבל אחים שאני אוהב, שקברו את הבת שלהם. הזכרתי את זה בשיעור של בן מזרחי, שישבנו ביחד בלב הרחב ובחינו ביחד. אנחנו פה שבט אחים גם יחד. יש פה אנשים שיצלו את סעודת פורים. כולנו פה נצא עם משהו. השאלה היא מה יצאנו. ישר או הפוך. אתם יודעים, ברוסית יש איזשהו משפט שאני אנסה לתרגם אותו לעברית. וזה... זה לא משנה שתו תיקוש האיש, מה אתה אוכל. זה משנה סכים תסידיש. נכון? זה לא משנה מה אתה אוכל. זה משנה מי ישבת לאכול. אתם יודעים, למדתי מאבא שלי הרבה. אני בא משפחה קפקזית, אבא שלי מנהל בית ספר, מבואות ים מכמורת, בית ספר ימי. אמא שלי אישה מאוד מכובדת, ההורים שלי ברוך השם, בן פורת יוסף. אני למדתי הרבה תובנות מהבית. אבל יש משפטים שאני הולך איתם, גם שחזרתי בתשובה והשם יחזיר אותי בתשובה. וגם עוד לפני, שלהיות בן אדם זה לפני הכל. אתה יכול להיות עם כיפה, עם זקן, אבל אם אתה לא בן אדם, חבל שיש את הדבר הזה עליך. אני רוצה שאחרו, אחרי השיעור הזה, שהכיפה הזאת לא תהיה שש, שהכיפה הזאת תהיה תשע, שהכיפה הזאת לא תהיה שקר, מסחרה, וכל מיני אבלים, ולמחור כמאות ושטויות ותמונות ונרות. התורה שלנו זה לא בבות, התורה שלנו זה לא חרטות, התורה שלנו זה לא דמיונות, התורה שלנו היא תורת אבות, היא תורה של מעשים טובים, מוסר וערכים, וזה התשע של אלוקים. אלוקים לא רוצה אנשים שיגידו מה יהיה מחר, גדל כי יש אצל הגויים ברוסיה. אלוקים רוצה אנשים שיגידו לי איך להתנהג לאבא שלי, איך להיות טוב לאמא שלי, כמו השיעור עכשיו אצל בן מזרחי, שאבא ואמא זה הכי יקרים, אין יותר חשוב מהם בחיים. אנחנו אצלנו גדלנו שאבא ואמא מזדקנים, שומרים אותם בבית לכל החיים. היום זורקים אותם לבתי אבות. וזה לא סתם מכה שקיבלה הקורונה, שרוב הנפטרים זה בבתי אבות. כי הילדים שלהם זרקו אותם שהם בוגרים, בזמן שהם טיפלו בנו שהיינו קטנים. את זה לא מלמדים באוניברסיטה או אצל כל מי שכופר בתורה. את זה מלמדים רק במקום של תורה, במקום של חינוך נכון, של ערכים דרך ארץ, של להיות בן אדם לפני הכל. לא שווה כיפה וזקן אם אין תורה. ולא שווה תורה אם אין בן אדם. כי כל התורה זה להיות בן אדם. אל תעשה לחברך מה ששנו עליך. אמר רבי אלעל, מה ששנו עליך אל תעשה לחברך. מה שאתה לא אוהב אל תעשה לאחר. איך אמר אלעל הזקן, וכל היתר זה פירושים על התורה. לא שווה כיפה ולהיות נוכל, זה בושה שאתה כזה. זה שש אחד גדול. תהיה בן אדם, אחרי זה כיפה. כי בן אדם עם כיפה זה להגיד איזה כיף שיש כאלה. אבל חיה עם כיפה זה להגיד איכס שיש כאלה. אני אחרי השיעור הזה לא רוצה שום דבר מלבד דבר אחד. שמה שקיבלנו בחיים זה יהיה תשע. קיבלנו כוח, תשע. לא להרוס, לבנות. כי להרוס זה שש. קיבלנו עיניים שנראה דברים טובים. נכבד את ההורים, נגדל בקודש את הילדים, קיבלנו כסף, נעשה איתו דברים טובים. אתם יודעים כמה אנשים יעלו פה, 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 יעלו שעשו קניות בבגדים, בגדים קנו כל ה-70 שנה, קנו בגדים ב-150 אלף שקל. יעלו אותם אנשים פה, עם אותו סכום שקנו בגדים, רק אחד יעלה עם זה שקנה רק לעצמו. ויהיה אחד שקנה לעצמו וקנה גם לאחרים. יהיה אחד שקנה בגד לעצמו ב-1,000 ולאף אחד לא אחר. ויהיה כאלה שקנו לעצמם ב-100 ועוד 9 של 100 לאחרים. שתיהם יעלו עם 1,000 שקל במסעדה. רק זה סעד
ונתן לאחרים, וזה סעד רק לעצמו. כולם יעלו פה עם אותם דברים, עם עיניים, עם רגליים, עם הכל, עם שנים. רק השאלה היא מה הם עולים. עם הפתק ישר או הפוך. שדאגת לעצמך או דאגת לאחרים. הרב יכל להיות במקום הרבה יותר. אבל הוא קבע לבוא לפה. להפוך את השישיות לתשיעיות. להפוך את הדברים ליקרים. וזה המקום להגיד פה בפני כולם. שאני מודה לכם ששמעתם אותי. מקווה שנעלה מפה עם דבר אחד. לפחות נלך מהשיעור הזה עם דבר אחד. שמה שקיבלנו יהיה לטובת כולנו, ולא רק לטובתי. שמה שקיבלנו ישמח את מי שברא אותי, ולא יצער את מי שיקח אותי. כי אנחנו באנו למקום שהשם נתן, והשם ייקח, וכולנו נברך עליו שיהיה שם, השם מבורך. אני רוצה להודות למרא דאתרא, הרב הקדוש, המוסר נפש האמיתי, שליח השם, מלאך על שתיים, הרב הגאון הקדוש, הרב רפאל ויצמן, באמת בכל הכבוד. אני רוצה להודות לתלמידים שהוא גידל וטיפח, שיש להם כבוד לרבנים, שמבטרים על שלהם בשביל אחרים. לאלה שמוסרים נפש, שלאחרים לא יחסר בחיים. לאלה שלפני שאוכלים לחם בשבת דואגים לעוד 200 שיהיה להם לחמים. רואים שמתורתו ומדרכו והשקפתו יצאו פה בני אדם מלאכים. אני מודה לכל אלה שדאגו שאני אגיע לאילת. אולי זה עיר החטאים בשביל אחרים, אבל בשבילי, בשבילכם ובשביל סגן ראש העיר, זו לא עיר החטאים. זו עיר שממנה באמת יוצאים וייצאו עוד אנשים טובים. אני רוצה להודות גם לסגן ראש העיר סטס, מגיע לו. אתה יודע, אני יכול להגיד דברים שלא ימצא חור בין מישהו, לא ימצא חן בין מישהו, מותר. על דעות אפשר להתווכח. אני יכול להגיד דברים קשים ש... אני יכול להגיד דברים שלא מוצא חן בעיני. אבל מאיפה שאנחנו באנו, מהמקומות שאנחנו באנו, מאיפה שאותי לימדו ואותך לימדו, זה שערים לא נפגשים, אבל בני אדם כן. ולא משנה מה הדעה ומה נאמר, בסופו של דבר חשוב לכבד אחד את השני. חשוב לכבד דעה של אחד של השני, כי מה אני השם שאתה יותר יפה ממני, מה אני אשנה אותך? פרצופיהם שונים, דעותיהם שונים, אין מה לעשות, אבל צריך לכבד אחד את השני. ופה אנחנו, הדבר שמקרב ומקשר בין כולנו, זה שאחד עוסק בזה, השני בזה, שלישי בזה, רביעי בזה, חמישי בזה. אבל כולנו שבט אחים גם יחד. עם אחד, בלב אחד, כאיש אחד, עם מטרה אחת. שאחרי 120 שנה שלנו, שיעמדו וידברו עלינו בבית העלמין, יבואו לשיבה שלנו, שיזכרו את השם הטוב שלנו, שעשינו מעשים טובים. כי כל היתר, מה השארנו? זה לא מעניין את המתים. אף אחד לא ירצה שיזכירו לו כמה הוא היה וכמה הוא עשה וכמה הוא הרוויח. אתה יודע מה ירצה שיזכירו לו? לפחות הילדים וההורים שלו. ירצו לשמוע על הבן שלהם או על אבא שלהם, כמה מצוות, כמה חסדים, כמה תורה, כמה הוא עזר לאנשים. כי כל היתר לא מעניין את המתים. זה רק לרעתם. אז מהיום נחיה בתכריכים חיים. ושנתעטף בתלית הלבנה שלנו. נזכור תמיד שיום אחד נהיה עטופים בה לכל החיים. אז אם אנחנו לבנים, בוא נהיה לבנים מעתה ועד עולם לכל שארית החיים. ליאור גניש, אביב, בן מזרחי, אבי אברהם סבת, אורי, ברדוגו, אביתר, האבא הקדוש, אמנון היקר, וכל אחד ואחד שיושב כאן, שאני מכילה אם פספסתי, האהובים שלי שתמיד איתי בשיעורים באילת, איפה הבחור שהביא לי את הפתק עם הפאות, הבחור שליווה אותי, איפה הוא? הוא יצא. כל אחד ואחד כאן. אני רוצה להגיד לכם תודה ששמעתם אותי. נשים יקרות אחיות שלי, אני מקווה שהתחזקנו. אני מקווה שהתחזקנו.
מי ייתן והמקום הזה יהיה מפוצץ עד אפס מקום, בקדושה ובטהרה תמיד. נחזק את ידו של הרב תמיד. ובעזרת השם נמשיך לתמוך במי שתומך בתורה ומאדירה. וכל אשר נעשה, דניאל אהוב שלי, אני רוצה להגיד לך משהו, שאני אוהב אותך מאוד. חיכיתי לרגע שתעשה פדיון הבן, מי כמוך יודע. זכיתי לבוא 10 שעות הלוך חזור מהצפון, כדי להיות חצי שעה בחופה שלך. רוצה להגיד לך שזה מה שעושה אותי ואותך. שלמרות הכל, למרות המרחק, למרות הכל, אנחנו אוהבים ומכבדים אחד את השני. ונסיים במה שאומר התנא דבאליהו, בניי, מה אלוקים מבקש מאיתנו? שני אוהבים אחד את השני ומכבדים אחד את השני. והלוואי שנגיע לשמיים לבנים לא רק עטופים, במצוות ובמעשים טובים. קהל קדוש, הרב רוצה להגיד כמה דברים, אני גם לא ראוי לברך את השמות שיש כאן, קטן בפני גדול, באמת. כך אני מרגיש, יודע וברור לי. כל השמות שיש כאן, הרב יברך אותם, כי אני באמת לא ראוי. שנית, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, השיעור הזה יעלה בקרוב, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, 050-63-222-63, קהל קדוש, אילת, ברוכים תהיו. אני גם לא רוצה לסיים, אני את השיעור. את הסוף משנה באבות, כל חלק של רבי חנניה, אפילו את זה בפני הרב פה, אני לא ראוי. אז גם מקדשות וגם את הסיומת. הרב, כשם שהתחלתם, ככה תסיימו. המתחיל מצווה אומרים לו גמור. אני רק עליתי לפה ברשותכם. אז אני מודה לכם. השם יברך אתכם. שפתיים יישק, נשיב דברים נכוחים. כבר אמר שלמה דוד המלך, לכו בנים שמולי יראת אדוני, בורא עולם מבקש מאיתנו לקחת דברים. והרב הדגיש, קחו עמכם דברים וישובו עם השם.